בעולם השרוי במשבר כלכלי עמוק ישנו אולפן אחד קטן הנלחם על קיומו, למען התקשורת הקהילתית. סליחה? מאיפה אתה רוצה שאני אביא לך את הכסף? לא חמוד שלי, לא. אנחנו סך הכל מלכה. אנחנו לא ערוץ 2 או ערוץ 10. סליחה? אקשן. חבורה פתח תקוואית נועזת מתגייסת למאבק ועולה לאוויר. כדי להראות לעולם שלעשות היום טלוויזיה, כל אחד יכול. טלוויזיה! כל אחד יכול! מהקטן הבינוני עד הגדול! אנחנו שמחים להיות איתכם במגזין החדש שלנו. ההתרגשות בשיאה, התחרות תצא לדרך עוד 5 דקות. נהג קארטינג זה מכלול, זה לא רק הנהיגה עצמה. נהג קארטינג זה הנהג, זה הכלי. מסעדת גיל הזהב זה אכן מפעל יוצא מן הכלל בדאגה שלו לאנשים. הן באות לארח חברה לקשישים. שלום לכם. כל ראש רשות צריך למנות יועצת למעמד האישה. היה לי כיף איתך והיית נהדרת. במטרה לשרוד בעולם התקשורת האכזרי, הקימה מדיה תקשורת כוח משימה מיוחד, משמר הקהילה. שלום לכם וערב טוב. אנחנו בתוכניתנו הראשונה של משמר קהילה. מה שאני מאחל לכם זה הצלחה במבצע. נהגים שנהגו תחת השפעת אלכוהול מסכנים מאוד את הציבור שמשתמש בדרך. מתנדבים במדי משטרה, נלחמים בעקשנות אל מול הפשע המשתולל ברחובות. החשוד היה עם חגורת נפץ, התכוון להפעיל אותה, נורה במקום. אם גרמתי להוריד את הקטל בדרכים, אז הרווחנו. ערב טוב גל ולכל הצופים בבית. אנחנו נערכים במספר מישורים. אחת המסקנות הכי חשובות במלחמת לבנון השנייה הייתה שאסור לנגוע בשוטרים הקהילתיים. המתנדבים זה החמצן של יחידות המשטרה, אי אפשר בלעדיהם. גם בעולם הספורט רואים את מדיה תקשורת כגוף שעשרות שנות פעילויות ספורטיביות וחינוכיות לא ייעלמו מעיניו. כאן בפאתי המושבה של אותם ימים קם המגרש הראשון של מכבי פתח תקווה. הייתה תנועת נוער שהייתה שייכת לכדורגל. מכבי הצעיר הוא איש מסד, משמעת סדר די קלות. סופה כבר שכחה. המאבק המתמשך על החיים בארץ הזו גבה קורבנות רבים, ולכן ההנצחה במדיה תקשורת הינה ערך עליון. ערב יום הזיכרון ה-61 למדינת ישראל, ואנחנו בשידור מיוחד, שידור חי ממדיה תקשורת בפתח תקווה. שידורים חיים ברדיו, בטלוויזיה ובאינטרנט, 5 אולפני רדיו, אולפן וירטואלי חדשני, מערכות סאונד ותאורה מתקדמות, ומעל הכל, צוות שמשקיע את הנשמה, הופכים את מדיה תקשורת פתח תקווה לפנינה ייחודית מסוגה בנוף התקשורת הקהילתית.